רבותיי, שמיעה, באמצעות שמיעה אפשר לחולל מהפך, אומר המדרש. אם העבר של השמיעה עובד, אומר המדרש, אתה יכול לרפות כל הרמח איברים, שנאמר שמעו אותך נפשכם. אבל ישנה שמיעה סלקטיבית. ישנה בני אדם שאתה מדבר אליהם, אתה מדבר אליהם ישירות, הם בכלל לא שומעים את זה, הם בטוחים שאתה מדבר על מישהו אחר. לא מבינים, אתה מדבר איתו, אתה ברחל בתך הקטנה, הוא לא מבין מה אתה מדבר איתו. אביא לכם סיפור שפעם קראתי. בעיירה אחת, העיירה היו בה כמה מאות משפחות, מורה שם חיי מסחר שוקקים, זאת הייתה עיירת מחוז. היה יהודי אחד שהיה מלווה לכולם כסף. הוא היה בנקאי, זה לא כמו היום שכל רחוב יש בנק וכל חנות שנייה זה צ'נג'. פעם היה אחד בכל המחוז, היה אחד שהלווה כסף. הוא היה מלווה כסף בריבית עם יותר עסקה, היה מלווה אחוז לחודש, 12% לשנה, זה מה שהוא לקח. ככה התנהל המסחר שנים רבות, ברוך השם, הכל התנהל בסדר. יום אחד יושב האיש במרפסת על הסלצלה, על הארסל, אומר, מה, כבר איזה 6 שנים לא העליתי את הריבית. מצלצל לסטנלי פישר, אומר, תגיד, מה, לעלות את הריבית או לא? אומר, תעלה 50%. אומר, יא, מוציא הודעה לכל הלקוחות, החל מהראשון לחודש, הריבית עולה 50%. חודש, 1.5% לחודש. באו אליו כל הלווים, אמרו, תגיד לי, אדוני הבנקאי, אתה הבנקאי היחיד, אין לך קונקורנציה, זה המזל שלך. 18% בשנה, אנחנו מרוויחים על כל המסחר 30%. 18 ניתן לך, 12 ניקח הביתה, אנחנו קמים ב-4, הולכים לישון ב-8. מה זה? לא רוצים, תחזירו הכסף. ככה זה. הבנקים הוא החנקן של המדינה. חונק אותך. זהו, אין לך מה לדאוג. אתם לא רוצים, תחזירו הכסף. רצו כל הלווים, רצו למר הדעת, אמרו, כבוד הרב, תשמע. יהודי אחד שולט על כל שוק המסחר, עושק אותנו, מ-12% אלה ל-18, הרס לנו את חיי המסחר. כבוד הרב, דבר איתו. דבר איתו שיוריד את המחיר, שיוריד את זה ל-12%, ייתן לנו לנשום. אתה יודע מה? חצי-חצי, כך 15, אנחנו 15. אבל לא 18. אמר הרב, תשמע, הוא לא נשמע לי. אבל נמצא הזדמנות, זה כל נדרי, נעילה, משהו, כשהלב פתוח, פותחים את ההיכל, גם הלב נפתח, אני אכנס בו. טוב, התמזל מזלו, מה לעשות? זה היה בחנוכה. חכייה תפילת נעילה, הם צריכים בינתיים לשלם כמה מיליוני רובלים. מה לעשות? הזדמן מזלם, ובחודש סיוון נפטר לבית עולמו אחד העשירים הגדולים בעיירה, שהיה הנותן צדקה הכי גדול שהיה בעיר. כל מי שהיה צריך צדקה היה בא אליו. ביד נדיבה, נכנסת 200, 500 שקל, 1,000. $1,000, $5,000, אין אחד שדפק בדלת ויצא בלי תרומה ויד נדיבה. הסתלק לבית עולמו רחמנא ליצלן. לוויה, כל העיר בלוויה. מנער ועד זקן, מי לא בא ללוויה שלו? אין יהודי שלא נעזר על ידו. עומד הרב בבית הלוויות בבית העלמין, נותן נאום. המשנה בעובס אומרת, אין מלובים לא ילעודום, לא יכסר ולא יזור ולא אבון עם טוי וסומר גולי אויס, אלא טוי רומס עם טוי מלבד. הרב נועם, מה זה נאום חוצב לאבות, והלך לפניך צדקך, והוא רואה מרחוק את אותו מלווה ברבית, כובע מצחייה, משקפי שמש, יש לו ברוך השם מניפה, יש לו חולצת טריקו עם ציור של תנין, כזה, ברוך השם הולך ככה, עם מניפה, שני שומרי ראש, עם לקסיס בכניסה לבית קברות, עומד ככה, ושני שומרים עושים לו רוח שהתקרר מהלוויה, סיוון, מתחיל חמסין, עושים לו שלא יבוא עליו חס וחלילה זבובים, עומדים עליו ברוך השם, והוא עומד ככה, והוא רואה את הרב נוהם בהתלהבות, והוא כל הזמן עושה ככה עם הראש. ככה, כל הזמן עם הראש. הרב אומר, וואה, הדברים מתחילים לחלחל, והרב מתלהב אותו, רואה אותו, עושה ככה כל הזמן, נראה לו כמו הכלב הזה, אחורי המכוניות, עושה כל הזמן ככה. הוא אומר, הוא מתחמם, זה הזמן להיכנס בו חזיתית. אומר הרב, רבותיי, הנה האיש הזה פה. שהוא נולד, הוא הגיע לעולם הזה, אצבעות ידיו היו קמוצות ככה. הוא חשב שכל העולם הוא לוקח. תסתכלו על הגופה, עכשיו הידיים שלו פתוחות. שום דבר לא לוקחים, אפילו לא גרב, כלום. והולך לפונך צדקך, רק הצדקה שהוא עשה. הוא כל הזמן מסתכל על ההוא, עושה לו ככה. הוא אומר, הוא ממשיך הלאה לחמם את הגזרה. ממשיך, מדבר בהתלהבות, הוא רואה שזה נכנס, הוא אומר, בקצב שהוא מנענע את הראש, כנראה הוא מעצה נותן הלוואות בלי ריבית בכלל. ככה זה נראה.
ניגר הלוויה, הולכים כולם לברז לשטוף ידיים, מגיע אליו העשיר, אומר, כבוד הרב, דרשה כזאת, אני מכיר אותך כבר 30 שנה, דרשה כזאת 30 שנה לא שמעתי. אין לב שזה לא נכנס פנימה. זה היה דברים חוצבי בטון. אין לב שלא נמס. הרב, זה יחולל מהפך בעיר. למה אתה מתכוון מהפך? שואל אותו הרב. אומר הרב, תשמע, אני לפני חודשיים העליתי את הריבית, 3 חודשים. ביקשתי 1%, 1.5%. תשמע, כל הסוחרים שאתה רואה פה, אמרו לי, גנב, מוצץ דם, עלוקה, כולו 0.5%. טוב שאמרת להם שהאדם לא לוקח איתו שום דבר לעולם הבא. כולם שישלמו מה שאני אומר, אף אחד לא לוקח כלום. מה למדנו מכאן? כל בן אדם יכול לשמוע הכל. אפשר לשמוע הכל, השאלה מה עושים עם השמיעה. יש בן אדם שאתה מדבר איתו, זה מחלחל לתוך הלב, הוא מבין. יש בן אדם שומע, אומר, כן, הרב אמר טוב מאוד, הם בסדר, הם שיהיו בסדר, אני בסדר. שמיעה זה האיבר החשוב ביותר, אפשר לתקן בו את כל הגוף, אומר המדרש, מביא רבנו יונה בשערי תשובה. השאלה מה אדם עושה עם השמיעה. וישמע יתרוי, יתרו שמע ובא כנגד המולק. המולק היו מחשפים, אומר לנו התרגום, הם היו חרשיה, מחשף וחרש, הוא לא שומע שום דבר, הוא שומע רק את עצמו. אם אנחנו רוצים לבוא אל הפרשה הזאת, פרשה סיטרוי, וישמע איטרוי, וקבל איטרוי, נעשה ונשמע, נעשה ונקבל, זה היסוד של פרשה סיטרוי. אם נקבל את הדברים של פרשה של שבוע, נזכה בעזר השם לשמוע את כל שופרו של משיח תתקנו במרב ימינו אמן.